יאללה, אני רעב יותר מאי פעם. כן, אני מוכן לאכול כמעט כל דבר. ג'אנג'ה, ג'אנג'ה, תראה, שם למעלה נחש. שנוכל עכשיו? עדיף על כלום, אני מניח. קדימה, בחורים. עכשיו שאני יודע שקיון מקבל עצות ממופסה, סוף סוף יהיה לי יתרון על משמר האריות, ואז כל תושבי ארץ התקווה יכבדו אותי. כן, אני כבר לא אהיה זה שרומסים או דורכים על ארבע. זה מה שאתה חושב. ג'אנג'ה, מה אתם רוצים ממני? אנחנו רוצים לאכול אתכם. אבל אני סתם נחש. לא תרצו משהו עסיסי יותר? אנחנו רוצים. הבעיה היא קיון, שמכריח אותנו להישאר בשטחי הפרא, במקום לתת לנו לאכול מה שבא לנו בארץ התקווה. טוב, אם קיון הוא הבעיה שלכם, ייתכן שלי יש פתרון. מה? כן, הסיבה שבגללה קיון מנהיג את משמר האריות בהצלחה כזאת, היא שהוא מקבל עצות מהאריה הכי דגול ששלט בארץ התקווה אי פעם. מופסה. מופסה? נראה לי שרמסו אותך יותר מדי פעמים, נחש. השם הוא אושרי, ואם בא לכם להרים על משמר האריות, ג'אנג'ה, אתם צריכים להתחיל לחשוב כמו אריות. אריות דגולים. במקרה שלא שמת לב, אושרי, אנחנו צבועים, לא אריות. כן, בדיוק. אנחנו צבועים. שום אריה שבעולם לא יהיה מוכן לעזור לצבועים, ובטח שלא אריה דגול. אבל היה אריה דגול אחד שעזר לצבועים. אתה מדבר על סקר? צר לי לבשר לך את זה, אושרי, אבל סקר מת בשריפה בצוק התקווה לפני שנים רבות. כן, אבל אם קיון יכול לדבר עם מופסה, אז מה מונע מאיתנו לשוחח עם סקר? נראה לך? אני משוכנע. השאלה היחידה היא איך. איך באמת נדבר עם סקר? קודם יש עוד מידע שעליי לאסוף, אם תיתנו לי ללכת. כן, בסדר, אבל אנחנו נעקוב אחריך כל הזמן, רק למקרה שאתה ממציא את כל זה. הוגן בהחלט. אני חושב שאני מכיר מישהי שתספק לנו את כל המידע שאנחנו צריכים, בלי להבין אפילו שהיא עוזרת לנו.